מה המקור לשם שבועות? שבועות, כמו שכתוב, מאכל חרמש בקמה תספור לך חמישים יום. מאכל חרמש בקמה הוא זמן קצירת העומר, שמזמן תחילת ספירת העומר עד סוף הספירה יש בדיוק שבעה שבועות, ובתום ספירת השבעה שבועות חל החג מתן תורה יום השבועות. אבל היום נדע עוד מספר טעמים. בתורה מצאנו שחג השבועות גם נקרא בשם ביקורים, חג הביקורים. בתורה גם מצאנו שנקרא בשם עצרת, כלשון הכתוב עצרת תהיה לכם. ואכן גם כן כולנו יודעים שבחג השבועות הוא יום מתן תורה. המילה שבועות כפי שמצוינת בתורה בלי עוד ו, שין שבועות ב', ביקורים, ע' עצרת, ת' תורה. חג שמח.